אז המצגת שלנו עוסקת, המאמר הזה עוסק בעברת דיון, הוא מאמר שבעצם מדבר קצת על הדינמיקה בין התקנות החדשות לבין סוגיות שהן מוסדרות בחוק בתי המשפט, והוא גם אמפירי, כל כרך טוב שיהיה משהו אמפירי. והמאמר הזה לא היה קורה אם לא הייתה ליאור אלונה גולדמן שיושבת שם וכתבה אותו איתי וגם עשתה למעשה את המחקר האמפירי, ותכף אנחנו נעשה שימוש בטכנולוגיה כדי להעביר אותה באופן וירטואלי משם אל קדמת הבמה. אז נתחיל בכך נושא של העברת דיון קשור כמובן בכללי הסמכות המקומית, ובכללי הסמכות המקומית חל שינוי במסגרת הרפורמה, שינוי שהוא מבורך לטעמי. אני כתבתי על זה מאמר יחד עם אסף טבקה שהיה כאן בתחילת הערב לפני למעלה מ-10 שנים, והמאמר הזה אפילו מוזכר בדברי ההסבר, הנה אסף, קדימה, בדברי ההסבר במסגרת המעבר הזה, החלשות בדין הקודם נקרא לזה של כללי הסמכות המקומית, והנה בתקנות החדשות יש חזרה לגישה הקלאסית של אליך התובע אחרי הנתבע, לפחות התקרבות לגישה הזו, מתוך תפיסה שבכל זאת כללי הסמכות המקומית באים לאזן גם את הכוחות בין בעלי הדין. דבר שאני חושב שקראתי שלשום איזושהי ידיעה בעיתון על נגיד בנק ישראל שסיפר שהוא יצא ממרכז תל אביב כדי להגיע לכנס במכללה אחרת, זאת של אסף בהרצליה, אז אסף פורט, אז הוא אומר, לא יכול להיות שלקח לי שעה וחצי להגיע, וזה באותו מחוז שיפוט, כן? אז תראו לכם מה היה קורה, מה היה נוסע לנתניה. אז כנראה שיש לה מרחקים חשיבות, והשינוי בתקנות החדשות נותן לזה ביטוי עם חריגים הגיוניים, בשינוי בכללי הסמכות המקומית במקרקעין, בהכרה בתנאיות שיפוט שהוזכרו כאן בצורה מסוימת, וגם בתביעות אינטרנט שבהם גם יש סיבה לסטייה מהכלל הזה. עכשיו, נושא העברת דיון מוסדר כידוע בסעיף 78 לחוק בתי המשפט, והוא חל על כל ההליכים, לא רק על הליכים אזרחיים, אלא שחלק גדול מההליכים הם הליכים מול המדינה, הליכים פליליים, ולכן הצד השני הוא תמיד הצד החזק. מה שמעניין בהליכים אזרחיים זה בגלל ההנחה שהצדדים הם צדדים פרטיים, כוחות אמורים להיות שווים, אבל הם לא בהכרח שווים, אנחנו רוצים לאפשר את העברה לפעמים מטעמי נוחות, או אי נוחות של הצדדים, וסעיף 78 קובע איך לעשות את זה, וגם קובע כמה אלמנטים בנושא שיקול הדעת שבית המשפט יפעיל בבקשות העברה כאלה, כמו למשל המרחק בין המקומות, ההשפעה לבעלי הדין, היכולת שלהם לנהל את הדיון וכו'. עכשיו, סעיף 78 כמובן יחול גם במצב שבו מבקשים צדדים בהליכים אזרחיים לבצע את העברת הדיון. עכשיו, העברת הדיון, וכאן אני רוצה להקל קצת, בעצם המטרה בשורה התחתונה היא להקל על העומס של בית המשפט העליון. נורא עמוס. אז זו המטרה האחרונה במאמר הזה, כי אנחנו בעצם באים ואומרים, תראו, העברת דיון מבית משפט בערכאה אחת לבית משפט באותה ערכאה במחוז אחר שנשלטת על ידי סעיף 78, היא מובאת לפתחו של נשיא בית המשפט העליון, נשיאה כרגע, או שופט של בית משפט העליון שמונה לצורך כך. מסתבר, ותודה, הנה אני אגלה לכם סוד, תודה לנשיא גרוניס שהעיר את תשומת ליבי לנושא הזה. אם אתם רוצים שהנשיא גרוניס יעיר לכם על מאמר, יש שתי מילות קוד שאתם צריכים להגיד כשאתם שולחים אותו במייל, וזה אחד, זה בסדר דין אזרחי, ושתיים, זה אמפירי. ואז תוך שבוע יש טלפון והערות בונות וחשובות למאמר הזה. ובכן, בעקבות ההערה הזו הלכתי ובדקתי וביקשתי מהנהלת בתי המשפט את הנתונים על כל העברות הדיון, ומה שאתם רואים, ותכף תראו את זה גם קורה גם בנושא של הליכים אזרחיים, זה שיש
עלייה ופלטו כזה די גבוה של כמעט 1,200 הליכים, למעלה מ-1,100 הליכים במשך תקופה מסוימת, שנגמר לקראת סוף 2018, ותכף אנחנו נראה למה לדעתי זה נגמר, עם ירידה למספרים קצת יותר נמוכים. עכשיו להערכתי הסיפור בדבר הזה קשור בסדרת פסקי דין שניתנו בסוף 2018, למעשה באוגוסט 2018, ואנחנו בדקנו אותם בהקשר של הליכים אזרחיים, כי שם הנושא הזה חשוב. המספרים אגב של האלפים האלה הם מספרים של המון בקשות שנגמרות בהסכמה, ושל הרבה מאוד בקשות בהליכים פליליים, ומה שאנחנו בדקנו זה מתוך המאגרים את ההחלטות המהותיות בבקשות להעברת דיון בהליכים אזרחיים. עכשיו, שם ההשפעה האמיתית זה נובעת מפסק דין, למעשה שורת פסקי דין שהחשוב בהם זה פסק דין בשם ניזר סעדיה, פסק דין סעדיה שנתן השופט שטיין, שהיה שופט מאוד טרי בבית המשפט העליון, בבקשה להעברת דיון מבית משפט שלום ברמלה לבית משפט שלום בירושלים, שעסק באיזה תאונה עם איזה טרקטור, כמה עשרות אלפי שקלים, ובהחלטה הזו השופט שטיין קבע ממש מבחנים מהותיים להפעלת שיקול הדעת, כולל מבחנים די חדשים שלא היו עד לאותו רגע, ומחמירים להפעלת שיקול הדעת בבקשה להעברת דיון בהליכים לא רק אזרחיים, אלא גם בהליכים אחרים. עכשיו, המבחנים שקובע השופט שטיין, זה אומר ככה, הנטל על התובע, סליחה, המבקש, העברת דיון, זה להראות שהעברת הדיון הזו היא טובה לבעלי הדין ולעדים, טובה מועילה, ולעדים ולמערכת המשפט בכללותה. שזה וחד נטל על תובע בבקשה להעברת דיון, והוא מוסיף על זה את החידוש שלא היה עד לאותו רגע, שאותו הוא דולה באנלוגיה וניתוח של סעיף 78א שבא אחר כך ועוסק בעברות אגרגטיביות של הרבה הליכים, ששם יש הגבלה בחוק לא לעשות העברה ליותר מ-60 קילומטר, הוא דולה מזה את החזקה הכמעט חלוטה כלשונו, שכאשר מבוקשת העברת דיון למרחק, בשני בתי משפט שהמרחק ביניהם פחות מ-60 קילומטר, זה כמעט בלתי אפשרי. זאת אומרת, הנטל פה יהיה בלתי אפשרי. עכשיו, הבסיס, ובמאמר אנחנו פה בעשר דקות לא ארד לכל הרזולוציה של ההנמקה, אבל, וגם הבטחתי לעצמי תמיד לא לכתוב מאמרים שמבקרים פסקי דין של שופטים מכהנים בעליון, כי הם אף פעם לא מצוטטים, אבל עשיתי את זה שוב, בגלל ליאור. אבל פעם עשיתי את זה על מאמר של הנשיא גרוניס, בנושא פורום לא נאות, הוא באמת לא צוטט בשום מקום. אבל יש שם הנחות בפסק הדין שכללי הסמכות המקומית תמיד מביאים את בעלי הדין למקום האופטימלי. זה הנחות כזה מעולם הניתוח הכלכלי, שאני מאוד מחבב אותו, זה התחום שלי, אבל בעולם האמיתי הם לא תמיד נכונות, ולמשל, וגם לא ברור איזה כללי יעילות אנחנו נפעיל כדי לקבוע אם העברת הדיון היא טובה או לא. עכשיו, אנחנו ביקשנו לבדוק את ההשפעה של פסק הדין הזה, הוא היה אחד מעוד ארבעה פסקי דין, וגם הרבה אחרי שכתב השופט שטיין, ולכן ליאור קרא בחמש שנים של החלטות בבקשות להעברת דיון בהחלטות מהותיות, לאורך התקופה לפני ולאורך התקופה אחרי, למעשה עד כניסת וקצת אחרי כניסת התקנות החדשות לתוקף, ואני אתן לה לספר קודם כל על הממצא המרכזי, כי אתם רואים הנה בגרף הזה כבר שמה שקורה בהליכים אזרחיים מאוד דומה למה שראיתם מקודם במספרים בכלל הבקשות להעברת דיון. הנה ליאור תסביר. בסך הכל מצאנו במחקר כ-150 החלטות רלוונטיות. הגרף הבא מציג את ההחלטות בבקשות להעברת דיון על ציר הזמן. ניתן לראות כי הממוצע לפני פסק דין סעדיה היה כ-30 בקשות בשנה. לאחר פסק הדין, כמו שאתם רואים כאן, חלה ירידה דרסטית לממוצע של כ-10 בקשות בשנה. הנתונים מלמדים כי המסר המצנן של פסק דין סעדיה הופנם. עכשיו, אחד הדברים שעולים, ויש הרבה ממצאים במאמר עצמו שהם עולים מהמחקר האמפירי, אבל אחד הדברים הנחמדים שרציתי להראות לכם זה שהמחקר מגלה פתאום על מי זורקים את התיקים האלה.
הנה הסביר. בשקף הזה ניתן להבחין כי רוב הבקשות להעברת דיון מועברות לשופטים חדשים בעליון. השופטים החדשים דנים בממוצע ב-21 בקשות בשנה, לעומת 4.5 בקשות בלבד שהוגשו לנשיא או הנשיאה. תכף גם נראה איזה בקשות מגיעים לנשיא או הנשיאה, אבל נראה לי שיש כזה מין אפקט הטירון, בא טירון, כך תיקי העברת דיון. אני רואה שטל יש לו, הוא כנראה רוצה לגלל. אז הנה. אנחנו ממש קלט על דעתי, יש לנו הצעה טיפה אחרת, אבל גם אנחנו חשבנו על הרשם, מיד נדבר על זה. אז לפני שנדבר על עוד משהו מיוחד בעניין הזה, רצינו לבדוק האם החזקה הכמעט חלוטה שנקבעה השפיעה על התיקים, הנה הממצאים. באמצעות יישומון גוגל מפס מדדנו את המרחק בכל אחת מבקשות העברה. בבדיקתנו לא מצאנו שינוי משמעותי בשיעור הדחייה והקבלה של בקשות בין בתי משפט שהמרחק ביניהם קטן מ-60 קילומטרים. עם זאת, ייתכן שזה נובע מכך שבעלי הדין הפנימו את הקריטריונים החדשים, ולכן אחרי פסק דין סעדיה, מרבית הבקשות שהוגשו עומדות בהם. כלומר, יש ירידה בכמות, אבל אין שינוי בשיעור. אני גם לא אגלה לכם, אגב, תשאלו את ליאור, אז היא תגלה לכם איזה שופט אתם לא רוצים להיות אצלו כשאתם מבקשים העברת דיון. דבר אחד שכן מצאנו זה משהו אחר, וזה שבעצם סעיף 78 שאמור לעשות בבקשות העברת דיון מטעמי נוחות הוא כסות, למרות שזה לא נאמר בכלל בסעיף, שעוזרת לפתור בעיה אחרת לגמרי, וזו הבעיה מהסוג של מגיע תיק למחוז, ומסתבר שהתיק הזה נגוע, יוצר איזה ניגוד עניינים למשל לנשיא בית המשפט באותו מחוז, ואז לא הוא ולא אף אחד מהשופטים במחוז יכולים לדון בתיק. עכשיו מסתבר שהשופטים מעבירים את התיקים האלה, שהם בעצם סוג של תיק של פסלות שופט, בעיית ניגוד עניינים, לבית המשפט העליון, לנשיא, ואז זה גם הגיוני שהתיקים האלה נוחתים אצל נשיאי בתי המשפט העליון וטופלים על ידם. בקשות להעברת דיון מטעמי מראית פני הצדק מגיעות כמעט כולם לנשיא או נשיאת העליון. ניתן להסביר זאת בכך שמדובר למעשה בהחלטות על פסלות שופט, וניתן לראות כי במקרים רבים בהחלטות הללו העברה היא לבית משפט שהמרחק שלו קטן מ-60 קילומטרים. גם זה הגיוני. יש רצון למזער את הפגיעה בבעלי הדין שמועברים בעל כורחם. אז, ואגב, לא כל הבקשות האלה מתקבלות, שזה מעניין כשלעצמו. במאמר אנחנו סוקרים, ולא יהיה לי זמן להיכנס לזה, הרבה מאוד סיבות שאנחנו חושבים שבעטיין, דווקא הרפורמה בכללי הסמכות המקומית עשויה לעורר יותר בקשות להעברת דיון. אנחנו גם מבקרים את המדיניות הקשוחה בהעברת דיון באופן כללי. אם אני אתן דוגמה, השינוי בכללי הסמכות המקומית במקרקעין יכניס הרבה יותר תיקים לתוך הסמכות הזו, ואז בגלל שהסמכות הזו לא קשורה כל כך בבעלי הדין, אלא במקום הימצאות הנכס, נכס המקרקעין, אז יהיו יותר מקרים שבהם בעלי הדין ירצו להזיז את הפורום. דוגמה אחת. דוגמה אחרת זה כמובן העובדה שהסמכות עכשיו הולכת ילך התובע אחר הנתבע, ולפעמים התובע הוא חלש וזה יוצר בעיה, ויש כאן עוד נימוקים שאני לא אכנס אליהם עכשיו מפאת קוצר הזמן. אני רוצה רק לומר משהו על הצעת הפתרון שלנו. אנחנו חושב שגם הרשם בעליון עשוי להיות עמוס, וגם יש בעיה אולי עם זה שהרשם הוא בדרגת שופט שלום, בשעה שפה פה מדובר בעברה בין מחוזות, ופה יכול להיות החלטה שהיא בעצם מעל ראשיהם של שופטים מחוזיים או נשיאים של בתי משפט מחוזי, ולכן הפתרון שאנחנו חשבנו שהוא נכון ואכן מצריך שינוי חקיקה, אבל יש שר שאולי הוא יוכל ללכת עם זה עכשיו, זה להעביר את הנושא למנהל בתי המשפט שהוא גורם אדמיניסטרטיבי עם ניסיון שיפוטי, וגם ממילא כבר מתעסק בעברות האגרגטיביות, וגם יש לו אולי את היכולת למנות מישהו שיעשה את המדידה הזאת עם הגוגל מפס. ולכבוד סיום הנושא, ובגלל שאנחנו יודעים שהשופט עמית מאוד אוהב להכניס ככה תרשימי זרימה בפסקי דין, אז את הצעתנו תרגמנו לתרשים זרימה לכבוד הסיום. הבקשה תועבר למנהל בתי המשפט, גורם מנהלי בעל ניסיון שיפוטי. אם יתברר כי מדובר בבקשה שנימוקיה מראית פני הצדק, תועבר לנשיאת העליון. אם לא, יכריע בבקשה. בכל מקרה, יינתן ערעור בזכות לשופט של בית המשפט העליון. אני בלבלתי שם את החיצים בסדר של הזה, אבל תודה רבה.